על אותו סים. על אותו סים. לא, יש לי סים אחד גדול, לא צריך את המספרים. זה שירותים. אתה רואה פה? הנה. הנה, כן. צריך להחליט את כל השירותים. או, פה לשבור פי. טוב, אני אגיד לו, אחר כך שיחסה פה את החוק. ופה ברז. אוקיי, ברזים עובדים. גם החמים וגם הזה עובדים. וכאן עובדים. טוב, זה אמבטיה, את רואה? מה אתה מסתכל פה? איפה? הרי, תעשה פה פוליש. חייב פוליש. זה צריך לחסות את הסדר שלי. פה אני סוגר את השיבר, נכון הראשי? אתה עושה כאן איזה ארון נחמד. למה זה ככה? כי הדירות יש... לא, לא, אני אעשה ארון. אתה עושה ארון קטן, ואתה עושה אשכרה, אתה יכול לעשות איזה משהו חמוד. וזה שובר את ה... זה סוגר את השיבר הראשי. זה סוגר את הבית. זה הבית הכללי. יפה, יפה. אה, במקום לבד אתה תמיד. נכון. לא, הוא היה פתוח. הוא היה פתוח תמיד. אבל אני אסגר אותו אחר כך שנצא. טוב, זה המטבח. המקרר נשאר, נכון? הוא טוב, תקן, לא... אוכל יחליט. טוב, שרי, לא אכפה, אני אזרוק אותו. יאללה, אתה יכול להעריך לכאן את השיש. אני אסריך לך את השיש. להעריך לכאן את השיש? אני אעריך את השיש. כן, נראה לי שתעריך אותו אפילו... כן, עד המקרר. עד סוף המקרר. עד המקרר, שיהיה יותר ארוך. והמקרר יהיה פה. אפשר. המקרר ישר? קוקו! למה בכניסה? פה? מה? פה? לא, כי שם הוא חבל, יסתיר את החלון. לא סתם שמו אותו כאן, שיהיה אוויר, אנחנו נפתח את החלון. פעם אפשר לשים אותו פה. בוא נראה. מה, אתה רוצה לעשות תוספת? השיש, להגדילה, זה קצר. קצר? עובד פה, יופי. תגיד לי, בספר הילדים יסודי, יש פה קרוב... כן, יש פה את השנים, יש פה גבעה. איך אמרת רשמים? השלים. השלים? מה? השלים. השלים. השלים והגיבה, גרים בתור חופש. גרים? יש פה דוד? כאילו... איך טוב? אני זוכר, תגיד את הפעם שלך, יש לי קטע א'. יש לי כזה קטע א'. יופי, יש פה מים חמים. איך הבתי קשר, בסדר? רגועים. רגועים? כן. בתי ספר רגועים, יש פה מכללות, כאילו סוג של מכללה תיכון כזה שנגיד מצער. כן. יש שידות מצער. אוקיי, שתי הלפעמים רחוקים עובדים מצער. כן, מה עוד? יש שידות שומרים מסורת, יש כאן בתי ספר. כן, אהוד, מה אתה מחליט? שבת! או, שירה, איזה חדר את רוצה, תחליטי. זה או זה? זה אותו גודל, אותו גודל. זה יותר גדול, קח אותו. בגלל הבוקנה, פה ייכנס ארון. ואז יש לך כל החדר, אז יש לך, תראה איזה חדר. מה, לא גדול? גדול מאוד החדר. מה אתה מבין? מה נראה לך את החדר? ממש אלא זה או... זה או זה, ממול? וזה החדר השני. וואו, אבל זה לא אותו גודל. אותו גודל, אותו גודל. אבל לא, שלנו יותר גדול שלנו. אני כבר רק בחדר. כן. כן, אני כבר בסרטונים בחרנו משהו כל אחד. הסרטון שעשיתי לראשון. מה, גדול? הסרטון שעשיתי לכם, הוא עושה את הסרטון, זה גדול. כן, כן. ישבנו, ראינו פה הרבה עד שבאנו לפה. כן. מה, זה לא מספיק? רגע, בוא תראה, תמדוד ככה, הנה, הנה. 1, 2, 3, 4 ו-4. לא, אבל עושים ככה. 2, 3, 12. זה יותר קטן. יותר קטן? זה יותר. זה יותר קטן. יש שאלה, מה אתם צריכים חדר גדול? זה מה שאני אומר, כן, מה הקטע שלהם? מיטה, זה המתווך של רימה, הכי טוב בעולם, רבותיי. הכי טוב.
לא, אמיתי, מה? זה של שירה פה. זה של שירה. וזה של אהוד. הנה, יותר גדול. הנה. ומפה תצעק לאלוהים. בסדר? לאלוהים. לא, הוא קרוב, אתה יודע כמה. אתה מסורתי. אה. לא מסורתי, כבד את זה, לא... ברור, ברור. לא, תעשי תורקים. לא, אלא אתם פה מעורבים. כן? אנשים טובים. אז תראי, זה חדר של אהוד, זה חדר שלך, ורוד. אז זה לצבוע לך בוורוד? זה בוורוד? של שלך? כן? זה יותר, זה בשבילך, זה בשבילה. אוקיי? עכשיו שלך הכי גדול שלך. זה יותר גדול, רואים? רואים? כן. זה הכי גדול, רואים שיותר גדול. מה, את לא רואה? כנסי, כנסי. זה ענק. רואים? לא, לא, לא. זה שלנו, כי אני אגיד לך למה. אני צריך לשים פה ארון 5 דלתות. אני צריך לשים פה ארון. להיכנס. ופה מיטה זוגית גדולה, צריך. לא, לא. אני צריך פה מיטה זוגית. אני צריך פה ארון. אתה לא צריך יותר, יש לך חדר גדול. בטח. טוב, אני אסדר, אני צריך... מה שכן, הוא צריך מדי פעם. אם הייתי נמצא פה, לבד, אם הייתי... אני הייתי קולט את הדירה, אז אתה מתעשה פה. מה? יש לך שתי ילדים, נכון? כן. הייתי עושה להם איזה חדרו משחקים. במקום שכל זה הולך להיות חדר משחקים שלהם, לא, תכף זה הולך להיות הסלון, זה לא הולך להיות חדר משחקים. זה נשבור אותו. כל אחד בחדר שלו עם המשחקים שלו. דיברת כדורגל בחדר. וואלה. ופה זה, מדיח. נו, מכונת כביסה. מכונת כביסה, מייבש. ויש לך שירותים בנפרד. אני אנקה. בסדר, הוא ישיר לי אחר כך מדי פעם מפתח, אני אנקה, אסתדר פה. אני אחליף הכל. הכל האסלה והשירותים אני מחליף. תכלס, השיפוצים בזה זה... למה אנחנו אמרנו את המחיר קצת? לא, לא, ברור. השיפוצים, תכלס, היה שצריך לשפור את המסע. בדרך כלל, שפים כאלה, אבל אני מחיר בראש 490, 500... נכון, נכון, יש פה שיפוץ. בסדר, אני אעשה. רגש? דנקי. גדולה. גדולה, לא? תראי את הסלון. זה להוציא אותו. מה, למה עשו את הקיר הזה? לא יודע. הוא בכלל יש לו תפקיד? כן. לשבור את הקיר. כן, כל זה יכול להיות סלון. ברור. קאנטרי פה, ממש בצד. שמאלה. כן, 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 כן. פה ממש, אחר כך לך, סופרים, מה שאמרנו, ויקטורים, מחסני השוק. ואיפה יש את זה? סופרסל, גם בדרך, אתה תראה, ממש פה באזור, בגוש הזה, יש בבית ספר, שני בבית ספר, הגלתה, השרים, כסדים. איזה את המטרות, אתה יודע? אין לך לבדוק. זה קצת נשאר. תראו, זה סלון ממה. אחד. שתיים. שלוש.
כן, כן, ביי. לא, אבל הבינה, זה איש קבע, האבא, כל המסע מתן, כל מה שמיד זה היה עם אבא שלו בתכלס. אוקיי. שלא לפי הלילד, אז... לא, ברור, ברור. אז לפעמים אבא שלו. אז אנחנו נדבר עם האבא, אם צריך? כן, צריך, אני אדבר עם מספר... כן, כשאני רק אבוא, אתה יודע, ישפץ, יצבע, מה שצריך. אתה יכול לדבר איתו, אם... מסיים, אפילו שם לו את המפתח בארון, אני... אם אין בעיות שמשקעת כאלה, אז השמיים לא יהיו פה, רוב העסקאות פה מושרים כאילו. כן, אין פה. כן, אין פה בנייה. כן. אני בדרך כלל אהיה מוצא. כן, ראינו זהו, קנינו. שלנו. רגע, איפה דוד חשמל פה, דוד שמש? כאילו לא, הכוונה, אתה יודע, השלטר של השמש. אני חושב שזה זה. כן. זה. בסדר, אבל יש... בחורף. דוד שמש. יש דוד שמש, יש מנחמים, בדקתי, מצוין. מה? כן. חופשי, חופשי. עליי, עליי. יופי, יופי, יופי. בסדר. מה אני אגיד לך? הכל טוב. אתה צריך לדבר איתו, מתי אפשר לבוא לשפץ. אני אדבר איתו, אני אדבר איתו כבר, זה לא בעיה. אני אביא ציוד, אני אקח יום חופש. לבוא לשמור את הקיר הזה, לצרות את הקיר של שירה בברוד. שירה, אחרי שאתה בברוד. הנה, וקנו, תראה. קנו מנורות, קנו שלטרים לשים. מעולה. אבל אני אביא בכל אופן. אני אביא. מה אתה אומר, הכזה או פוליש? לא, זה יותר גרוע מהמוות. יותר גרוע מהמוות. יפה, לא? כן. בית יפה, נכון גדול? כן, דירה גדולה. גדולה. מה זה כאן המוטל בשם? זה היה וילון, אני מסדר, עזבי, עזבי, אני מסדר הכל. ברור, מה יש לסדר? אני מסדר, אני מסדר. לא, תראי זה סלון. תראי. כן, תראי פה איזה יופי. פה את יכולה לשים פינת אוכל, סוף סוף. את רוצה פה את הפינת אוכל? כן. או פה? פה. הייתי אוכל באמצע. לא, אתה לא יקרה. וואלה, לא, כן. לא, אחר כך מקריבים. פינת אוכל, אוכל, אוכל. כן. פה. כן. חבר, חבר, חבר. חבר, חבר, חבר. טוב, זהו. יאללה, זהו. רגע, אני חייב.